מתוך סיפורי אלף לילה ולילה, אלאדין ומנורת הקסמים. תרגם מאנגלית חגי ברקת. לפני שנים רבות חי בסין הרחוקה נער צעיר ושמו אלאדין. אביו נפטר כשהוא היה תינוק ואימו נאלצה לגדלו בכוחות עצמה. אלאדין ואימו חיו בבקתה קטנה בפאתי העיר. במרחק ניתן היה לראות את צריכיו הרבים של ארמון הקיסר. אמו של אלאדין עבדה כחובסת בארמון הקיסר, ואלאדין עשה כמיטב יכולתו לעזור לה. בכל יום אסף את צרורות הכבשים המלוכלכים מהארמון, והביא אותם אליה לרחצה. כשהכבשים היו נקיים ויבשים, החזיר אותם לארמון. מדי פעם ראה במבט חטוף את ביתו היפהפייה של הקיסר. הוא אהב אותה מאוד, היא חלפה בגני הארמון, אך אף פעם לא הבחינה בו. אף על פי שאלאדין ואימו עבדו קשה מאוד, הם נותרו עניים מרודים. גג הקש של בקטתם דלף עם בו הגשמים, ולעיתים בקושי נותר להם אורז למאכל. לעיתים קרובות חלם אלאדין על בית גדול ויפה, והוא הבטיח לאימו שיום יבוא ויהיה להם ארמון משלהם. אבל אימו רק חייכה. אלאדין חלם גם על כך שיום יבוא והוא יישא לאישה את ביתו של הקיסר. יום אחד בדרכו אל הארמון פגש אלאדין באדם זר, וזה ניגש אליו ואמר לו, שמך הוא אלאדין. נכון, אמר אלאדין בהפתעה, כיצד ידעת זאת? אני מחשף, אמר האיש, ובעזרת כוח הקסם שלי אוכל להעניק לך ולאמך את כל מה שתמיד חלמתם עליו. אלו היו המילים שאלאדין כה השתוקק לשמוע. הייתי מאוד רוצה שאימי תגור בבית גדול ויפה, הוא אמר למחשף. כמובן, אמר המחשף, אבל תחילה עליך לעשות משהו למעני. בהרים שוכנת מערה סודית, ובתוכה נכבית מנורה יקרת ערך. אני מבקש שתיכנס למערה ותביא לי את המנורה. רק בעלי לב טהור יוכלו להיכנס למערה סודית זו. ומסיבה זו שלח המחשף את אלאדין למשימה. המערה הייתה קדושה באוצרות מכל הסוגים. אלאדין מצא טבעת זהב אותה ניסה לענוד על אצבעו. אבל כשהמחשף ראה זאת הוא קרא, קדימה, תן לי כבר את המנורה, או שאני אסגור אותך במערה לעולמים. לא, בבקשה, עזור לי לצאת תחילה, התעקש אלאדין, ואז אתן לך את המנורה. אבל המחשף רתח מזעם. הוא סגר את פתח המערה באבן גדולה והשאיר את אלאדין בפנים. אני לחוד, חשב אלאדין, אין דרך החוצה, לעולם לא אראה עוד את אמי המסכנה. אלאדין ישב על רצפת המערה בייאוש. הוא שילב את ידיו זו בזו, ובעשותו כן השתפשפה הטבעת שעל אצבעו. הייתה זאת טבעת קסם. לפתע עלה ענן עשן גדול, ומתוכו הגיח הדמות. אני הוא השד של הטבעת, אמרה הדמות. מה משאלתך? בבקשה, קח אותי הביתה, התחנן אלאדין, והנח לי לקחת איתי את המנורה. כהרף עין מצא את עצמו אלאדין בחזרה בביתו. אלאדין הניח את המנורה בחדרה של אמו, ויצא לגן להמתין לבואה. הוא עדיין ענד את טבעת הקסם על אצבעו, ולכן ביקש לראות לרגע את בת הקיסר. השד של הטבעת הגשים את משאלתו. לרגע קצר הוא ראה את ביתו של הקיסר מטיילת בגני הארמון, ונדמה היה לאלאדין שהיא יפה יותר מתמיד. מאוחר יותר, כשאלאדין הראה לאמו את המנורה, היא אמרה, היא באמת נראית יקרת ערך, אבל לבטח היא זקוקה לניקיון יסודי. היא התיישבה על הספסל והוציאה מטלית. בעוד אמו של אלאדין משפשפת את המנורה, הבריק לפתע ברק מסנבר ונשמע קול רעם חזק. דמות אדירה ומוזהבת הופיעה לפניהם ואמרה, אני הוא השד של המנורה, מה בקשתכם? אמו של אלאדין קפצה לאחור בתדהמה. זאת מנורת קסם, עכשיו אני מבין מדוע חשק בהמחשף, אמר אלאדין. השד של המנורה המתין לאלאדין ואמו שיחשבו על משאלה. לבסוף הם ביקשו ממנו שיעניק להם עושר גדול, בית מפואר ובו משרתים ומזון מלכים. ובבקשה, תדאג לכך שהגג לא ידלוף, הוסיף אלאדין. משאלתכם תתגשם מיד, הכריז השד.
בן רגע מצא עצמו על הדין בבית מפואר, לבוש בגדי משי, ולצידו אמו בחלוק כתיפה נהדר. במהרה הזמין על הדין את בת הקיסר אל ביתו החדש. לא עבר זמן רב, והם התאהבו זה בזו, ויום אחד בא על הדין לארמון, וביקש מהקיסר את ידה של ביתו. הוא הביא לקיסר מתנות ותכשיטי זהב וכסף, והקיסר שחיבב את על הדין נתן לו את הסכמתו. על הדין והנסיכה שלו נישאו ברוב פאר והדר, וחיו באושר ועושר בארמונו של על הדין. עברו השנים, ויום אחד הופיע מכשף. הוא היה לבוש כרוכל עני והכריז, מנורות חדשות, מורת ישנות. זה היה תכסיס על מנת להשיג את מנורת הקסם של על הדין. באותו יום לא היה על הדין בבית, אך אחת המשרתות שמעה את קריאתו של המכשף. היא זכרה שיש בבית מנורה ישנה ומיירה להחליפה במנורת פח חדשה ונוצצת. ברגע שראה המכשף את המנורה, הוא ידע כי זוהי מנורת הקסם מהמערה הסודית. סוף סוף מצאתי אותה, הוא חייך לעצמו. כעת אחזיר אותו להיות ילד עני של כובסת. ובאומרו זו, שפשף המכשף את המנורה, כשהשד של המנורה הופיע, אמר המכשף, קח את ארמונו של על הדין עם הנסיכה ואותי לאפריקה. משאלתך תתגשם מיד, הכריז השד. הוא הרים את הארמון עם הנסיכה והמכשף וטס איתם גבוה מעל הים עד שנחת באפריקה. זה ילמד את על הדין לא להתעסק בקסמים, אמר המכשף בצחוק מרושע. כשיראה שהארמון והנסיכה שלו נעלמו, הוא ודאי יחשוב שחלם הכל. כשחזר על הדין הביתה, הוא גילה שארמונו נעלם ללא עקבות ושהנסיכה אינה נמצאת. הוא התיישב וניסה לחשוב, לא הבין מה קרה. אולי היה זה חלום? ואז הוא נזכר בטבעת הקסם שעדיין ענד. הוא שפשף אותה והשד של הטבעת הופיע לפניו. מה בקשתך? שאל השד של הטבעת. אנא, קח אותי אל הנסיכה שלי, ביקש על הדין. ומיד מצא את עצמו ניסה באוויר מעל הים הגדול. אושרה של הנסיכה היה רב למראהו של על הדין. חשבתי שעולם לא אשוב לראותך. על הדין שאל מה קרה? היא הסבירה, המכשף השיג את מנורת הקסם, הביע משאלה ואפנו לכאן. על הדין התחבא עד שהמכשף נרדם ואז התגנב ולקח את המנורה. הוא שפשף אותה ומיד הופיע השד של המנורה ושאל, מהי משאלתך? קח את הנסיכה ואותי עם הארמון בחזרה, ביקש על הדין. ומה עם המכשף? שאל השד. אותו אתה יכול להשאיר כאן, חייכה הנסיכה. השד של המנורה הגשים את משאלתם. כהרף עין מצאו עצמם על הדין והנסיכה בחזרה בארמונם. הדבר הראשון שעל הדין עשה היה להסתיר את מנורת הקסם שלו. כשהמכשף התעורר, הוא מצא את עצמו לבד במדבר באפריקה. אוי ואבוי, הוא נאנח, זו הבעיה עם קסמים, לא תמיד אפשר לסמוך עליהם.